אנחנו נפתור שאלה שעוסקת באינטגרל המסוים, במילים אחרות, מציאת שטח של, של פונקציה. בסדר? אז בואו נראה, השאלה הולכת ככה. חשב את השטח המוגבל על ידי הפרבולה, הנה יש פה פרבולה, שימו לב, זה ציר X, וזה ישר, והישר Y שווה מינוס 2, עוד פעם. זה השטח המקווקו, אבל בואו נראה את הניסוח. מצא את השטח המוגבל, הקלו, בין גרף הפרבולה, הישר Y שווה מינוס 2 וציר Y, הישר Y שווה מינוס 2 וציר Y. כלומר, גם אם לא היו מסרטטים לי, לרוב יצרטטו לנו את זה, אז הייתי יכול למצוא. הפרבולה, הישר Y שווה מינוס 2 וציר Y, הנה, זה השטח הזה. כדי לחשב שטח, אני צריך לעשות אינטגרל. שימו לב, להיכנס לתוך השטח, תדמיינו את זה, תיכנסו פנימה לתוך השטח. פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה. אני נמצא פה, מי זו הפונקציה העליונה? זו, הפרבולה. פונקציה עליונה, x בריבוע, אני הולך לעשות לזה אינטגרל, x בריבוע מינוס 7x ועוד 10, פחות פונקציה תחתונה, אני נמצא בשטח הזה. מי זו הפונקציה התחתונה? זו, y שווה מינוס 2 זה פונקציה, בסדר? פחות, אז פחות זה בנוסחה, פונקציה תחתונה, במקרה הזה זה מספר. ולא לשכוח לרשום dx. שוב, זה הפחות של הנוסחה או של הכלל, וזה המינוס 2. פונקציה העליונה פחות פונקציה תחתונה. תמיד, את הגרף שלמעלה פחות הגרף שלמטה. בסדר? שזה היה מעל ציר x, איך היינו עושים? היינו עושים אותו דבר, רק מה? ציר x זה y שווה 0. זה y שווה 0. היינו רוצים את השטח הזה, היינו אומרים פונקציה עליונה, את זו, פחות פונקציה תחתונה. מה זה פונקציה תחתונה? ציר x, y שווה 0, פחות 0, אז לא טרחנו להגיד את זה. עכשיו, וצריך להיות גבול ימני, בין איזה? בין גבול ימני, גבול שמאלי. שימו לב איפה נגמר השטח פה. וגבול שמאלי. גבול ימני, גבול שמאלי. גבול שמאלי, אני יודע, זה ציר y, אז זה 0. אני צריך למצוא את ה-x הזה, זה הגבול הימני שלי. פה, ה-x בנקודה הזו, שזה הגבול הימני. איך מוצאים? זה חיתוך בין הישר לבין הפרבולה. איך מוצאים חיתוך בין ישר לפרבולה, או בכלל, בין שתי פונקציות? משווים ביניהם. מה זאת אומרת משווים? הנה הפרבולה שווה לפונקציה השנייה. מי זו הפונקציה השנייה? y שווה מינוס 2. בעצם שווה למינוס 2. נעביר לאגף שני. פלוס 12 שווה 0. בסדר? אתם יכולים לפתור את זה איך שאתם רוצים, עם טרינום, במחשבון. בואו נראה. שלב ראשון אני יודע שזה, סליחה, מה אני עושה? 4 ו-3. אני יודע ש-4 ו-3 אפשר להגיע ל-12 וגם ל-7. אז עשיתי, אני רק מוודא ואני רואה שזה באמת נכון. כמובן שאתם יכולים לעשות את זה במחשבון, אין בעיה, רק מה תציבו לפני זה? ואחר כך תעשו במחשבון. x שווה 4, x שווה 3. כלומר, שימו לב, מצאתי שתי נקודות חיתוך בין הישר לבין הפרבולה. אני מסתכל בסרטוט ואני רואה שיש פה שני חיתוכים, פה ופה. זה היותר רחוק, ולכן הוא כנראה מתאים ל-4, וזה היותר קרוב, אז הוא מתאים ל-3. אז מה הגבול הימני שלי? 3. אינטגרל בין 3 ל-0 של הפונקציה הזו. את זו אפשר כבר לסדר לפני שאני עושה אינטגרל, 3-0, x בריבוע מינוס 7x, מה זה 10 מינוס מינוס 2 זה פלוס 2, ועוד 12, dx. עכשיו אני אעשה אינטגרל. ברגע שעברתי לאינטגרל, כאילו אתם יכולים לומר s שווה, השטח שווה. ברגע שאני הולך לעשות אינטגרל, אז אני עובר סוגריים רובעים. אינטגרל של x בריבוע, לחזקה מוסיפים 1, 2 ועוד 1 זה 3, ומחלקים ב-3. מה שיוצא לי פה, אני אחלק את זה בזה. 7, לא נוגעים בו. x, תדמיינו, יש פה בעצם x בחזקת 1. לחזקה מוסיפים 1, זה x בחזקת 2, ומחלקים ב-2 הזה. ועוד 12, מה האינטגרל של מספר? חופשי. זה, מוסיפים לו x, 12x.
זה בעצם האינטגרל של זה. השלב הבא זה הצבה. עושים מה שנקרא משקפיים. פעם אני מציב 3, ופעם מציב 0. אולי נתחיל מ-0. 0 זה העליון בצד שמאל, וזה בצד ימין. אבל אני רואה ש-0 זה 0, כי זה 0 בשלישי, לחלק 3 זה 0, כפול 7, 0, 0, ועוד 12, 0. זה נותן לי 12. פה, את 3, קחו את המחשבון, או מחשבון משוכלל כלשהו, אני מציב 3 בשלישית, חלקי 3, מינוס 7 כפול 3 בריבוע חלקי 2, ועוד 12 כפול 3. פשוט להציב את זה, ובואו נראה מה יצא לנו. מינוס, אני כבר עושה בדרכי, כפול 9, ועוד 12 כפול 3. יוצא 13.5. ופה כמו שאמרנו, זה 0. 13.5 פחות 0 זה 13.5. בסדר? עכשיו תסתכלו. כל עוד אני מקפיד לעשות פונקציה עליונה, פחות פונקציה תחתונה, השטח יצא לי תמיד חיובי. אם היה יוצא לי שטח שלילי, יש שתי אפשרויות. או שאני התבלבלתי בחישובים, או שעשיתי זה פחות זה. תחתונה פחות עליונה, או משהו כזה. דבר שלישי, הערה. זה שהשטח מתחת ציר X זה לא צריך לעניין אתכם. כל עוד אתם מסתכלים למעלה, אתם רואים, הפונקציה העליונה היא כל הזמן מלווה אותנו, והפונקציה התחתונה כל הזמן מלווה אותנו. מתי זה כן משמעותי? שיש דבר כזה. דוגמה, רוצים את השטח הזה, שהוא מעל ציר X, ואת השטח הזה, שהוא מתחת ציר X. אז זה, אני אטפל בזה בנפרד, וזה בנפרד. אבל אני חושב שאתם תפגשו את זה, או שכבר פגשתם לדעתי בהמשך, או לפני זה. זה בנפרד וזה בנפרד. למה? תסתכלו, פה יש פונקציה עליונה פחות 0, פחות פונקציה תחתונה, ופה בנפרד זה פונקציה עליונה 0, פחות פונקציה תחתונה. כלומר, זה התחלף. אם זה מתחלף, אז אני מחשב כל שטח בנפרד. אבל נפגוש את זה בשאלות אחרות. זה הכל, זה הסבר השאלה הזו. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, ניפגש בסרטון הבא. ביי, להתראות.